לאחר שהרב עובדיה יוסף הכריע, אריה דרעי שב לצמרת מפלגת ש"ס ולמרכז המערכת הפוליטית. ערב טוב וברוך שובך, מר דרעי. ערב מבורך. מר דרעי, מה אתה מביא איתך לש"ס? בקשר לזה אני סומך על הזיכרון של הציבור. כי הוא זיכרון טוב. כי הוא זיכרון קצר. בזכותך, מר דרעי, ש"ס הגיע בעבר להישגים רבים. ב-99 אפילו הגעתם ל-17 מנדטים. אכן, ציבור הבוחרים הגדול הביע בי את אמונו, בניגוד לאחרים. כשאתה אומר אחרים, אתה מתכוון לבית המשפט שמצא אותך אשם באותה עת בקבלת שוחד, עבירות מרמה והפרת אמונים? למה אתה מתעסק בעבר? כי מדובר בעבירות שיש עם מנכלון, והציבור צריך לזכור זאת ביום הבוחר. אלחנן, תראה. אני לא יושב כאן ומזכיר לכולם שאתה גנבת חי שקלים מקופת קקל בכיתה ג'. לא גנבתי כלום. תוכיח! באמת, אלחנן, גם נגד החרדים יש לך משהו. אנחנו מסתכלים קדימה, לכנסת ה-19. שבה אני מתכוון לשבת 4 שנים. גם בכלא היית צריך לשבת 4 שנים, אבל ניקו לך שליש. על התנהגות טובה. למה אתה לא מזכיר עובדות? זה בסדר, רונית, זה בסדר. כמו שהשלמתי עם אלי ישי, ככה אני אשלים עם אלחנן. אז הכל בסדר בינך לבין אלי ישי? אם את שואלת אותי, כן. ואם ישאל את אלי ישי? קצת קשה לדעת, מאז שחזרתי למפלגה הוא מדבר נורא בשקט. מתרגשות. בוודאי. גם בגלל הסמרטוט שדחפנו לו לפק, שקשרנו אותו למטה למרטף. מה זה? רילוקיישן, לשכה חדשה שהוא קיבל. עזוב את דרעי, נו, זכאי, אתה לא מכיר את השיר. טוב, באיזה צד של המפה הפוליטית היית מציב את עצמך? אלחנן, אני בניגוד אליך לא בא לפלג. ימין, שמאל, מרכז, כולם רואים. דווקא נראה לי שבאופן אישי אתה נוטה לשמאל, לאו דווקא המתון. שטויות. תן לי דוגמה אחת שתוכיח את זה, כן? דוגמה אחת, בבקשה. ש"ס נמנעה בהצבעה על הסכם אוסלו. אורי אבנרי מגוש שלום טוען שבשיחות אישיות חשפת בפניו דעה שהוא מאוד אהב. בזמנו בפרשת ברון חברון דחפת החלטה להעביר חלקים מהעיר לידיים פלסטיניות. בעבר גם אמרת... טוב. אמרתי לך לתת דוגמה אחת, כן? אז הוא נוטה לשמאל, אלחנן. מה, זה לא חוקי במדינה? תשאלי את דרעי מה לא חוקי. אוי, אתה כל כך לא אובייקטיבי. מר דרעי, האם תחבור לממשלה בראשות שלי יחימוביץ' לצד עוד כוח נשי, כמו למשל ציפי לבני וזהבה גלאון? אמרו אני אחליט. לי אישית אין בעיה עם זה. למרות שבש"ס, כפי שאמר ישי, אין מקום לאישה ברשימה. עכשיו אתה פמיניסט. אני אשמח אם נתרכז בשובי לש"ס, רק לרגע הזה קמתי שנים. אבל אתה אמרת... מה אבל? מה אתה רוצה ממנו? הוא אומר לך שהוא קמה רק לזה, אז הוא קמה רק לזה. פשוט רק לפני שנה הוא הצהיר שהתמודד במפלגה עצמאית בהנהגתו. מר דרעי, אולי תענה לנודניק הזה אחת ולתמיד? לא אמרתי, מפלגה בהנהגתי.